שעה באזנף קמ"ו, השיעור מתחיל בעזרת השם במשנה. אומר את המשנה, שוי ורודום בשבת אסא חוויס לאכול אמנו גרוי גרויס. יש תאנים מיובשות בתוך עווית, מותר לו לשבור אותה בשבת כדי לאכול. ובלבד שלא יזכוון לעשוי לי אומר רש"י, אין איסור לקחת סכין או סייף לשבור, דאין במקלקל שום איסור בשבת. המפורשים אומרים שרש"י, לשיטתו, למדנו בפרק לגודל, שאין בעניין וסטירה בקליה אפילו שהוא סותר לגמרי את הכלי. לפי רישיונים אחרים שיש כן סטירה גמורה בכלי, אז יש מפרשים שכאן מדובר דווקא כמו שמבואר בגמורי ביה, מבואר שמדובר בחוביס מוסטקי, שעשויה משברי חביות שמדובקים בזפת, בזה אין איסור של סויסו. אבל בבת שלא הסכמנו לעשות סויס לנוקבה יפה בפתח נאה, זה אסור משומע כפי פטיש. ואינו עקבים מגופו של חוביס, דברי רב יהודה. בזמנם היו לוקחים את החבית ומדביקים לה מגופה. מכסה, מדביקים את זה בטיט. אסור לנקוב נקב המגופה. דיבר רב יהודה, וחכם בטירים, ולא מצידו הגימורת אביהו. ואם מויסו נקובו, אם היה נקב בחבית, לא ייתן עולה או לא שייבה. אסור לסתום זאת בשעבה מפני שהוא ממרח, כי חוששים שמא ימרח יחליק את השעבה ואדם שממרח, הוא עובר על מלאכס ממחק. עומר רבי יהודה, מה יסה לפני רבי ניחון אבו זקי בערוב, שם של מדינה, שאדם סתם חבית בשעווה, ועומר ששן אלוהים מחטוס, שמא הוא מירח את השעווה, והוא עבר על מלאכס ממחק. אומר רגע תגי עומר רבי ישי, לא ישנו שמותר לקחת סייף כדי לשבור חבית בשבת? אלו דרוסוס, שהחבית מלאה בגרוגרות דרוסות, הן דרוסות בעיגול, וצריך לקחת קורדום או סייף כדי לחתוך אותם. אז כיוון שהוא מטלטל את הסייף לצורך אגרוגרות מותר לו כבר באותה הזדמנות לשבור את החבית עם הסייף. אבל מפורודיס, שהוא לא צריך לחתוך אותם, מונחות מנח... שם גרוגרות אחת, כל אחת בפני עצמה, לא יהיה. כאסור לטלטל סייף כדי לשבור חבית, כמו שהגיבורת אבהר שמשנתנו קרא בנחמיה, רמנחמיה סובר, אין כלי ניטל בשבת אפילו כלי שמלאכתו להתר. אלא לצורך תשמישו המיוחד שאליו הוא עומד. וסייף בדרך כלל לא עומד לשבור איתו חביות, הוא עומד לחתוך איתו גרוגרות וכאלה דברים. שואלת הגימור מפורוד או מפורודויס, מי מייס למדנו בברייסר רבי שיר מגמלי אלוהים מי ויודו מסחוביס של יין ומי תזרוישו בסייף ומתיז את ראשה. זאת אומרת הוא לא חותך רק את המגופה, אלא מתחת למגופה הוא חותך את גוף החבית בפיה. ומניחו לפני אורחים בשעה בזבאנו חוישש ושם מדובר ביין שלא צריך את הסייף אחר כך כדי לחתוך. עונה הגימוריה היא הברייסה הזו רבונון שמתרים את טלטל סייף גם לצורך שבירת חבית. מאס ניסן רב נחמיה כמו שאמרנו. שואלת הגימורו מה ידויך כדררבי ישי אלוהוקמה מאס ניסן כרבי נחמיה ומכיוון שהוא מעמיד את המשנה כרבי נחמיה הוא בהכרח מעמיד את המשנה בגרוי גרויס ובדרוסיס. לוקמה במפורודויס ורבונון שמתרים בכל אופן. עומר רובה, מס ניסן קשיסי, הלשון של המשנה הוקשה לראו ישי, מאירי דתוני גרויגרויס, ליסנפי רויס, למה נקטו דווקא גרויגרויס? אלו שמע אמינו בדרוס ומשנתנו כרב נחמיה. אומרת הגימור תניה חודי ברייסה אחת למדנו, חויסולויס של גרויגרויס ושל תמורים. אומר <אח> רש"י, חוטלות כלי של כפות מרים עושים כמין סלים, כמו שעושים היום קוישיקל. ונותנים לתוכם תמרים רעים שלא יתבשלו מספיק, להתבשל בתוך הסלים האלו. ועל הסעים האלה הם מניחים מכסה וקושרים את המכסה בחבל. אז בשבת מאתיר, מותר לו לפתוח את הקשר, כי זה קשר שאלה של קיומא. הוא מפקיע, מותר לו גם לפרום את החבל. וחויתך את החבל, בין לפרום ובין לחתוך, הוא עושה זאת בדרך כלל בכלי, בסכין. מותר לעשות זאת בשבת. ותעניה ידוך מאתיר, מותר לו לפתוח את הקשר, אבל לא יהיה מפקיע ולא יהיה חויתך. איך מתרצים את הסתירה בין שני הברייסס? לא יקשה. או הברייסה הראשונה, רבונון, שמותר לטלטל סייף גם כדי לחתוך את החבל. או רבנחמיה, הברייסה השנייה, רבנחמיה. וסכין בדרך כלל לא עומד לחתיכת חבלים, אלא לחתיכת מעני מאכלים. ולכן אסור לטלטל זאת בשבת את חתיכת חבל לטניה, רבנחמיה הימר, אפילו תרווד, קו גדולה, אפילו טליס. שמיועדת ללבישה. אפילו סכין אין ניטולים בשבת, אלא לצורך תשמישון המיוחד. טלית, רק ללבישה. סכין, רק למה שזה עומד לחתוך. תרווד, רק למה שזה עומד. למדנו במשנה שאסור לעשות נקב בחבית. לא יכוונו מצידו, ולמעשה עוד מעט נראה בגימורי. באיזה אופן מדובר, איפה אסור לנקוב חבית. במקום שאסור לנקוב, בואו מנאמר רב שישס. מהו למיברז חביתה? מהו לדחוף בחבית בבורטייה? רומח, רומח זה חרב לדחוב את הרמח לעשות עם זכרו, בשבת. מה הספק? קומי חב הוא עושה כאן פתח ואוסר. אוי דילמלאי קומי חב ושורן. כיוון שהוא לא עשה כדרך המנקבים, הוא לקח רומח שעושה נקב גדול, אז הוא לא עושה את זה באופן של פתח יפה. ומותר לעשות בשבת זה כמו לשבור את החבית. אומר להו קומי חב ואוסיר מייס על רב שישס למדנו בברייסי הזכרנו קודם רב אנשים גמלי אלוהים מייביאו דום חוביס של יין ומי תזרוי שו בסייף. למה מותר? הוא עושה פתח אלו מיילא אין יופק או מחב. או נהגי מורה אוסום ודא אין יופק או מחב. כיוון שהוא חותך מגוף החבית הוא עושה פתח גדול בגודל של כל החבית ובמקום לפתוח רק את המכסה הוא חותך את החבית עצמה מתחת למכסה להראות את העין יופי אז לא מתכוון לעשות פסח. אוכל שהוא עושה רק נקב רק הוא עושה נקב גדול עם רומח, אם מיסא דלאי יופו קומחיו, הוא לא מתכוון לעשות כאן פתח, אלא לפרוץ את החבית, להראות לאורחים שיקחו בשפע, לפתוח עם יפתח שיפתח את, ה... את המגופה, והכל ייפתח, למה הוא עשה נקב? אז אפילו שהוא עושה עם רומח, הוא מתכוון לעשות פתח, ואסור לעשות זאת בשבת. למד ממשנה מחלויקס בין רבי דוד לחכמים, האם מותר לנקוב במגופה? אין נקב מגופה וכו', עומר לא. אבונה, מחלויקס למעלה, למעלה בראש המגופה. שם התירו חכומים כי אין הדרך לעשות שם חור. רבי יהודה סובר שכן אסור, אסור לעשות שם אבל מן הצד בצד המגופה רק לא עשו. כי לפעמים הוא לא רוצה לפתוח את כל המגופה כדי שלא ייפול לתוך החבית עפר או פסולת לתוך היין אז הוא עושה פתח בצד לכל על אסור. ואני דקוטונה בהמשך המשנה לא ייכבנו מצידו שלא רק בצד החבית אסור לעשות חור על העלמה אלא גם בצד המגופה אסור. ורב חיסדומא הוא חולק מאך לא רבי דה וחכומים מן הצד. בצד המגופה, בזה רבי דה סובר לפעמים עושים שמחור, חכומים חולקים אין הדרך לעשות שמחור. אבו על גבו, על גב המגופה, דברי אקל מוטר. לנקף כי שם ודאי אין הדרך. ועוד אותו בהמשך המשנה לא יקוונו מצידו. עושו בגוף דה חובץ, בגוף החבית, בדופן החבית, לכולל מאסור לעשות נקב בצד, כי אז הוא עושה פתח. תונו רבונו, אינו עקבי נקב חודש בשבת, בחבית, בכלי בשבת. ואם בו לא אוסיף נקב קיים להרחיב אותו, מו אוסיף. ויש האומרים, או אין מו אוסיף, עוד מעט הגמורות הבהרת המחלוקס. ושובין שני השיטות שאינו עקבין בנקב יושלן לכתחילה. יש נקב שנסתם, מותר לפתוח אותו, כי הוא עשוי והוא עומד וסתימתו אינה מבטלת מנושם פתח כמו שהגמורות הבהרות עוד מעט. שואלת הגמורי, ותענה כמה שהתיר להרחיב פתח קיים, מה ישנה מנקב חודש דלוי דקו מתקם פסחה? זה מעקבי פטיש, או איסוף עינם מקום מתק אומר רבי, ההתר הוא כך. דבר תוירו מן התוירו כל פסח שאין עשו להכניסו לו איצי. כל פתח שהוא לא דו-כיווני, המת... המטרה שלו היא רק חד-סטרית, אין פסח. כמו כאן, הנקב שעושים בחבית של יין, זה רק להוציא דרך הנקב יין, לא מכניסים דרך הנקב יין. זה לא נחשב לפתח. אלא מאי, זה אסור מדי רבונו. ורבונו דגוזו, כי אם נתיר לו לעשות פתח כזה, הוא יבוא גם לעשות פתח בלול של תרנגולים, משום לול של תרנגולים, ושם בלול הפתח כן עשוי דו כיווני. דאוביד המטרה שלו לעיול לאוויר, להכניס אוויר ללול, ולהפוך כהבלה להוציא את ההבל, את החום מה, מה מהלול. ולכן אסרו עליו לעשות פתח בחבית, אפילו שהוא חד כיווני, שמא הוא יעשה גם בלול של תרנגולים. ממילא, אם בוא לא אוסיף מו אוסיף, כי בזה אין לגזור שמא אם נתיר לו להוסיף בחבית, הוא יבוא גם להוסיף בחור של לול של תרנגולים. ודאי בלושת התרנגולים לא עושה לו איסופה, כי שם אם הפתח יהיה מדי גדול, יכול להינזק מזה. משומרי חשה, אם הוא יעשה פתח מדי גדול, ייכנסו שם חתולות, נמיות, ויאכלו את התרנגולים. זה סברת נקאמל, לכן על הוספת נקב, על הרחבת נקב, לא גזרו. ויש אמרי מוסיפין. לכן, לא, לא מוסיפין. כי נכון שפתח מדי גדול בלושת בלוש התרנגולים יכול להביא נזק ולא עושים זאת. אבל זימני נפמים דלאי תיקני מי קורא. בפעם הראשונה שעשה את הנקב בלושתן הגולים, הוא לא עשה אותו ברוחב הראוי, עדיין האוויר לא נכנס וההבל לא יוצא. ועושה להרבוכה בי, אם נתיר לו להרחיב נקב בחבית של יין, הוא יבוא גם להרחיב נקב בלושתן הגולים, באופן שהוא כן צריך להרחיב. דורש רב נחמי משום רבי יחנון, הלא חקי ישו אמרים, שאסור להרחיב גם פתח קיים. מה למדנו אבל בברייסה? ושוב הן שני השיטות שנועיק מנקב יושנה לכתחילה. עומר רב יהודה מר שמואל לא ישנו אלא במוקו עם עוסו אלה שמר. במקום שהסתימה הייתה עשויה רק לשמור את ריח היין שלא יצא ויתקלקל. שם לא עושים סתימה חזקה, אז הסתימה לא מבטלת את שם הנקב ואת שם הפתח, ולהוציא את הסתימה לא נחשבת כעשיית פתח. אבו לחזק, אבל אם, אבל אם מטרת הסתימה הייתה לחזק שלא יצא היין דרך החור, שם עושים סתימה טובה, עוסו כי הפתח יתבטל לגמרי. ופתיחת הסתימה כעשיית פתח חדש. איך דומה לשעמר, איך דומה לחזק? אומר רב חיסדה למעלה מן היין, אם הפתח שהוא סתם הוא למעלה מהיין, בחלק הריק של החבית, זהו לשעמר, כל המטרש, לא יצא הריח של היין. אבל אם זה למטו מן היין, לא משנה איפה, במקום שיש יין, זהו לחזק, עושים שם סתימה טובה, שהיין לא יצא. כך אומר רב חיסדה, רובו אומר, למטו מן היין, באמצע החבית, נאמי זהו לשעמר. כי נכון שעושים זאת כדי שלא יצא היין, אבל כיוון שאין שם כל כובד היין, לא עושים שם סתימה חזקה, וזה כמו נקב שסתמו אותו רק שלא יצא הריח. ואיך דומה לחזק זה כשהוא את הסתימה? כגון כבו למטו מן השמורים, ממש בשוליים, כל כובד היין נשען שם, שם עושים סתימה טובה כדי שלא יצא יין, שם אסור לפתוח את הסתימה, כי זה כמו עשיית נקב חדש. עומא לאביי לרובה, תניה דמסייע לוך, שלא פוקע מפתח שם פתח, אלא אם סתמו אותו סתימה גמורה. איפה אני רואה זאת בברייסה? בייס סוסום אומרת הברייסה, יש לו ארבעה מויס. רצס פצימוב, אין לו ארבעה מויס. יש חצר משותפת, למשל שני בתים שהבתים נפתחים לחצר. החצר משותפת בין שני הבתים. עכשיו הם החליטו ביום אחד לפרק את השותפות ביניהם ולחלק את החצר. איך מחלקים? אז קודם כל נותנים לכל פתח. דלת אמויס באורך, ברוחב של כל הפתח, את כל השאר מחלקים 50-50, 50%-50%. ולכן 50%. אם לבית אחד יש שתי דלתות, ולבית אחר רק דלת אחת, אז הבית עם שתי הפתחים יקבל קודם כל דלת אמוס מול כל פתח, והבית השני יקבל דלת אמוס רק נגד פתחו, ואת כל השאר יחלקו חצי-חצי. אז אם לבית אחד היה שני פתחים, הפתח אחד יתבטל, הוא סתם אותו, אז תלוי. אם הוא פרץ את המשקוף, את המזוזות, וכך הוא סתם זאת, אז התבטל ממנו שם פתח, הוא לא מקבל דל דלדמס נגד המקום הזה. אבל אם הוא השאיר את המזוזות ואת המשקוף ורק הניח שם אבנים, אז הפתח הזה עשוי להיפתח באיזשהו שלב, לא יתבטל ממנו שם פתח ומקבל דלדמס בחצר מול פתח זה. עוד הלכה דומה, חז"ל גזרו שמת מטמא כל דל דלדמס סביבו, מי שנכנס בתור דל דלדמס של מס נטמא, כדי שלא יטעו להאיל מעל המת. אותו דבר על קבר גזרו, אדם שנכנס לדלדמה של קבר נטמא. עכשיו יש מת שמונח בבית, והבית סוסום, סתמו את פתחו. אין מתה מקור סביבו, לא נחשב לקבר. כי הוא עדיין לא ביטל את שם הפתח מהפתח של הבית. אבל פורצס פצימו וכך הוא סתם את הפתח של הבית, זה נהפך לקבר, מתה מקור סביבו. אז רואים שכדי שפתח יתבטא מנו שם פתח צריך שתהיה סטימה טובה. מביאה גימורם מחלייקס גובסה. מה זה זה? אומר רש"י, לתקוע קנה חלול בנקב החבית, שיצא דרך, היה דרך הקנה. עושים כזה משפך. רב עוסה ושמואל שור לעשות את בשבת. מסביר רגי מורה, מכתב לחתוך את הקנה למידה המסוימת כדי שייכנס טוב בנקב, דכולם לפליגה דעוסו, זה מלוכה של מלאק בפטיש. מצד שני, הוא כבר היה תקוע, המרזב הזה כבר היה תקוע בתוך החור של החבית, רק הוא נפל. האדור אל להחזיר אותו בשבת דכולא אמה לפליגא דשורא, אין כאן שום איסור. כי פליגא דחתיך ולא מתקני, כבר חתכו את הקנה בערב שבת, אבל לא השתמשו בו עדיין, לא תקעו אותו בחבית אף פעם. מנדוס, הרב שעשה לתקוע זאת בשבת, גזרינן דלמוסל למכתך לחתכילה. אם תתיר לו זאת, לפעמים הוא יראה שזה לא בדיוק טוב לנקב, הוא יבוא לחתוך זאת בשבת, לכן אסור לו לתקוע את זה. ומאן דשורא, שמואל שהתיר, לא יגזרינן לא גזרו שם יבוא לחתוך בשבת אומרת הגימורי, זו לא מחליקס רק ברב לשמואל, זו מח... מחליקס תנועים. קטע נועה. אמרנו בברייסא, אין חוי תחין שפוי פרס ביום טב כדי לשים בנקב החבית, ואין צריך למה שאסור לעשות בשבת יותר חמורה מיום טב אבל נופלו כבר הייתה שפופרת בחבית ונופלו מחזיר אינו יסבשה בשעבס, ואין צריך למה שמותר להחזיר אותה ביום טב ורבי אשיה מייקל, כך למדנו בברייסא. צריך להבין, רבי אשיה היי, על מה הוא עולה? אילי מהרשע, עולה על הרשע שמותר לחתוך. או קומטה כמוני, איך יכול להתיר כזה דבר? אלא הסייפה שמותר להחזיר, תנקה אינם עם מישרקו הוא גם התיר, אז מה הוא בא לחלוק? אין בהכרח שתנקה התיר רק להחזיר כנשק שכבר היה ונפל. אבל דחתיכא ולמתקנא הוא לא התיר. דחתיכא ולמתקנא היא כבנאי הוא. מר סבא תנקם סבא גזרינם. ועל זה בא רבייה של לחלוק, רבייה שמקל. מר סבא לא יגזרינם, וגם אם זה אף פעם לא היה בחבית, מותר לתקוע אותה בחבית. דורש רב שישי ברי דרבי דבשמי דרבי יחנון, אה לא חקר רבי אשיה שלא גזרו ומותר לתקוע תקנה בחבית. מה למד ממשנה ממויסון נקובו וכולו אסור לסתום בשעבה השם היה מריח אומר את הגיבור מישכה הוא בא לסתום את הנקב בשמן אב. בזה לא שייך מרוח. השאלה אם גזרו שלא יסתום בשמן. רב אוסר ושמואל שורי. מנדוס הרב שעשר גזרין משום שייבה. אם נתיר לו בשמן אב, הוא יבוא גם לסתום בשעבה, ובשעבה יש חשש מרוח. אומן דה שורא לא יגזרינן. עומאלי רב שמואל ברא בארכון אל הרב יוסף, בפיירוש עמוס למשמי דה רב, שאין כה מחלוקת וגם רב, אומר מישכה שכה שורא. טובוס ריג'בה, טובוס כך שמו ריג'בה הצייד עומאר שמואל, אי טרפה דה אוסו. אסור לקחת עלה של הדס, ולקפל אותו בתוך נקף של החבית, כדי שישמש למרזב שהיין יזרום דרכו. מה הייתה אמה? רב יאימה מדיף תאומה גזי רמישו מרזב. אם נתיר לו לקפל את העלה, הוא יבוא גם לתקן מרזב מקנה. טייסס מסבירים, מקודם אמרנו שמרזב מתוקן מותר לתקוע אותו, כי הוא לא עושה שום מעשה. כאן גם נכון שקיפול ההדס מותר בשבת, אבל כיוון שהוא עושה מעשה של קיפול, הוא יבוא לטעות שמותר גם לתקן מרזב. רב אשר אומר הטעם האיסור הוא אחר. גזי רושם או איקטוי. אסור לקטום עלה מן ענף של הדס. זה נחשב לתיקון כלי. אז נכון, אפילו שיש לו עלה כתום, יכול להתקלקל לו ויבוא לקטום. לכן אסרו לקפל עלה של הדס להשתמש בו. מה, בני, מה נפקים מן הלוכה בין רבה של רב יימא? היא כבנה יודע קוטים ומנחה. יש לה הרבה עלים כתומים. אז לפי רבה שלא חוששים, מותר לו להכניס את העלה. לפי רב יימא אסור שמא יעשה מרזב. מביאי הגימורי מחלוי כזמיריו לשמואש, שאין לה שום קשר לכאן. אומר רבי חננאל, הזכרנו כמה מחלוקות מרב לשמואל, מביאים עוד מחלוקת, לעניין אויצוי מרשוס לרשוס בשבת. בי סעדי, אומר רש"י, לבדים, לבד, שקוראים פלטריש, ועשויים לקפלם תחתיו, במקום מכה ורקסת, משתמשים בזה במקום מזרון, במקום כרית, עם הלבדים האלו. אדם רוצה לקחת כזה לבד, להתלבש איתו כמו טלית, ולצאת איתו מרשוס היוכי לרשוס הרבים, דרך מלבוש, דרך, הרי מלבוש מותר לצאת איתו. האם זה נחשב מסבירה הגימוריה, ברקין, ברקים, דקולאם לפליגא דה שורא, כי זה עשוי לפעמים להתחמם בו, זה נחשב כבגד. בקושין, דקולם לפליגא דה אוסור, כי זה נראה כמסוי. כי פליגה במיצה, בלא רקים ולא קשים, ממוצעים. מאן דו אוסר, מר זה כמסוי. ומאן דה שורא לא הימר זה כמסוי. אז מה היה לנו שרב השר, זה שמואל יתירו, אומר את הגימוריה זו טעות. רב אף פעם לא עשה, ועוד רב לא בפירושית, מה לא שמעו מרב שהוא אומר שאסור, אלא מכלול מה למדו זאת מתוך מעשה וזה טעות באמת, כמו שהגימורת תביא. דרב איקללהו לא אסרה, הוא הזדמן באיזה שבת למקום, דליה ולרב, ל... לא היה שם מקום לכל התלמידים לשמוע את דרשתו של רב בביסא מדרש. נופק יוסי בכרמליס, הוא יצא לכרמלית לרחוב, המקום שכרמלית לא ראשוסיוכיל, לא ראשוסיוכיל, אסור לטלטל שם מדרבונון, אסור להוציא משוסיוכיל לכרמליס מדי ר כל התלמידים ישבו על הקרקע. לרב רצו להביא זה דבר נוח לשבת עליו. אבל אסור להוציא שום דבר, אסור להוציא כיסא מהבית לכרמלית. מה עשו? עייסו לביסדיה לקחו ביסדיה וטייסס אומרים שהגימור ידע שזה היה הבייסדיה האמצעי, הממוצע הבינוני, ועם זה מישהו התלבש, הוא יצא עם זה לכרמליס, והוא הביא זאת לרב לשבת תחתיו. לא יוסי, רב לא רצה לשבת על זה. מאן זה מי שראה את זה, סובה למה לא רצה לשבת? כי רב סובר לא כמו שמואל, מש ועשו כאן פעולת איסור שהוציאו זאת לראשוסרבים, אל כרמליס, שיקבור ראשוסרבים בן רבונון, אז רב לא רצה ליהנות מחילול שבת. אבל האמת היא ולא היא. דרב עצמו אחרו זה מכריז בסעד ישורי. למה הוא לא רצה לשבת? ובשום קבוע דרבייסנו ליהושע אבולוב, ומאנינו רב, רב קאנה ורב אסה. בין תלמידיו של רב ששמעו את הדרשה, ישבו רב קאנה ורב אסה. שהם היו רבייסנו. למה רבייסנו? הם היו תלמיד חובר. רב החשיב את עצמו באותה דרגה. הם היו חברים שלו ב בלימוד. וממילא הם ישבו על הקרקע, הוא לא רצה לשבת יותר נוח מהם, לכן הוא גם רצה לשבת על הקרקע. אומרת המשנה, נויס נמתבשיל יותר הבור בשביל שיהיה שומו אדם שיש לו תבשיל, הוא לא רוצה שהוא יתקלקל, חם, פעם לא היה מקררים, אבל הוא רוצה להניח לו בתור בור, בתור בורק מותר לעשות אותו בשבת, הגימור יתבער מה החידוש. ועשה היופים ברואים בשביל שיצננו. יש לו מקווה עם מים מלוכלכים, מזה הוא לא יכול לשתות. יש לו מים נקיים, טובים, אבל הוא מפחד שהם יתחממו, הוא רוצה להניח אותם בתוך כלי, במקווה, מותר לעשות את בשבת. ועשה צוידין בחמו, מותר לקחת מים צוננים, או כל דבר צונן, ולהניח זאת בחמה, בשמש, בשביל שיהיה כי מותר לבשל בשמש, כמו שלמדנו בפייריק קירו, אין איסור בישול בשמש. עוד הלכה, מי שנושרו קילו בדר במים, אדם הלך ברחוב, הבגדים שלו נפלו לתוך המים, נרטבו. מהלך בהם מותר לו להמשיך ללבוש אותם, והיינו יכול שישם שהשמה יבוא לסחוט אותם. הגיע לחוצר החיצוין או לחצר הראשונה הסמוכה לעיר, שוי תחומכמו אבל לא כנגד כנגדו, הוא רוצה לשטוח אותם כדי לייבש אותם. אז כנגד כנגדו במקום שרואים אסור, שמא יבואו לחשוד בו, איסור של מרית יחשדו בו שהוא כיבס אותם בשבת. המקום שלא רואים מותר לו לתלות אותם לייבוש. שואלת הגימור פשיטה למה שיהיה אסור לתת תבשיל לתוך הבור? עונה הגימור החידוש הוא, מה עוד את עימי? נגזם משום השבוי הגובוס. נגזור שמא כשהוא ירצה לתת את התבשיל לתוך הבור, בקרקעית הבור יהיו גומות, יבוא להשוות את הקרקע וזה אסור משום בויינה, בשדה משום חירש. קומה שמלון לא גזרו, לא חששו שיעשה זאת. מה למדנו? מותר לתת בסמיים היופיים בוראים. פשיטה, למה לא? עונה גימורס סייפה יצטריך אליהם. הוא רצה להמשיך בצצייני בחמו, אז הוא התחיל עם זה שמותר לשמור על קור של מים ומותר לחמם מים בשמש. שאולת הגמור עונה מפשיטה שמותר לבשל בשמש. עונה מה עוד דתימה נכון שמדוירייס מותר אבל ניגזור דיל מוסל אטמודי ברמץ הוא יבוא להטמין באפר עם גחלים ואז הוא יעבור על בישלי קומה השמונות שלא גזרו ובשמש מותר לבשל. מה למדנו משנו שוב וכולו. אומר רב יהודה מראה יסוד ידוע כל מקום שאוסרו חכומים לעשות פעולה מסוימת מפני מר איסויין שעבור לחשוד אותו שעבר על איסור אז לא רק שרואים אותו אסור לעשות זאת אפילו בחד רכדורים שאף אחד לא רואה אוסו שואלת הגימורת נאן אצלנו במשנתנו, שאו יתכו מחמו ולא יהיה כנגדו" זאת אומרת שחז"ל גזרו משום אריס או אין, אבל התירו לעשות זה במקום שלא רואים, לא כמו רב. עונה הגימורת תנועי זה מחלוי כסתנועים דתניא, שאו יתכו מחמו ולא יהיה כנגדו? זה התנא של משנתנו, רב לזר ורב שמעון אויסרין, ורב פסק כמותם, שכל מוקו הם אוסרו חכום את אריס או אין אפילו אחד אחד או רעים וכן נפסק להלכה. עד כאן דף קמ"ו.